בוא נתן דוגמה, נגיד שהיית רוצה להישאר רווק. נניח, נגיד שאתה באמת רוצה להישאר רווק. האם הייתה לך בעיה להתחיל עם בחורות? לא, למה לא? למה פחות? פחות, למה פחות? כי אתה אומר, אני בכל מקרה לא רוצה אותה. זה רק משחק, נכון? עכשיו, אם נגיד היית רוצה להישאר רווק, היה אכפת לך שהחברה שלך תרקוד עם מישהו? מה אכפת לי? אני מבחינתי יותר להיות רווק בכלל. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר, שאתה פיתחת תלות רגשית בינך לבין הזוגיות. פיתחת תלות רגשית, עכשיו. עכשיו בוא נדבר על הנושא הראשון ותראה בסוף איך זה מתחבר לשני. אתה מפחד להתחיל עם בחורות או קשה לך להתחיל עם בחורות. למה? כי אתה רוצה אותן יותר מדי. זאת אומרת, כשאתה רוצה יותר מדי משהו, אתה בעצם מפחד, לא, אתה מפחד לאבד אותו. אם נגיד עכשיו אתה רואה מישהי ואתה רוצה שלא לא לפחד להתחיל איתה, בוא נסביר לך פרקטית. אתה רואה מישהי ואתה רוצה לא לפחד להתחיל איתה, מה שאתה צריך לעשות זה להסתכל ולהגיד אני לא רוצה אותה, אין לי עניין בה, יותר טוב בכלל להיות לבד, אני לא רוצה ללכת עדיין, לך תדע איזה משוגעת זאת, וגם אם היא חכמה, לך תדע אחר כך איך יכולה להשתגע, עדיף להישאר לבד. זה קודם כל אתה מרגיע את עצמך שאתה לא רוצה. עכשיו אתה אומר, אבל אתה יודע, לך תדע, אולי יכול להיות נחמד. אז בוא נבדוק, בוא נראה נחמד, נגיד לה שלום, זה נדבר, אתה מבין? אבל אז אתה לא מפחד שהיא תגיד לך לא, למה? כי אתה לא מאמיס רגשית שהיא חייבת להגיד לך כן. אני חושב שאולי אחת כך אכפת לי מה היא חושבת הרגע. אני חושב שכנראה היא אכפת לי מה היא חושבת עליי, גם אם אחרי זה מלווה אותה רפאר. אבל זה אותו דבר בדיוק, זה בדיוק אותו דבר. אז אוקיי. אז מה שאתה צריך לעשות, לפני שאתה מתחיל איתה, להגיד למה מי שאכפת לי מה היא חושבת עליי. אני חושב שהיא משוגעת בכלל. איך שזה אכפת לי עליי? ברור שאכפת לך, כי אתה תלוי רגשית. מה אכפת לך מה היא חושבת עליך? אז בוא נבדוק. אכפת לך מה היא חושבת עליך? ואם אתה לא מתחיל איתה, גם אכפת לך מה היא חושבת עליך? יש פה ג'וק. יש פה ג'וק, הג'וק חושב שאתה מכוער. מה אתה חושב? מפריע לך? בכלל לא. איך אתה יודע? מה, הג'וק הזה לא מתבייש? ככה אומר עליי. אז מה אכפת לך מה בחורה חושבת עליך? שתחשוב. מה אכפת לך? שתחשוב. מה אכפת לך? מה היא שונה מג'וק? אתה חושב שהיא שונה מג'וק? כן. למה? מה, כי היא יותר גדולה? בגודל? מה, כי היא דומה לך? כן. נו. כי יש לה יכולת חשיבה. מי אמר לך, אבל הג'וק אין יכולת חשיבה? לפי מה החלטת שלבחורה יש יכולת חשיבה ולג'וק אין? איך החלטת את זה? לפי מה? לפי איזה אינדיקציות? לפי מי, איך, מי אתה שתחליט שלג'וק יש יכולת חשיבה, שלג'וק אין ושלבחורה יש? איך, לפי מה החלטת? זה הפרש שיש לו, אבל זה פשוט לא כל כך מעניין אותי, כי... רגע, לך יש יכולת חשיבה? כן. עכשיו, נגיד הבחורה, יש לה, אתה חושב שיש לה יכולת חשיבה? כן. עכשיו, מה אתה מפחד שהיא תחשוב עליך? נגיד שהיא תחשוב שאתה... מה אתה לא רוצה שהיא תחשוב עליך? אני אפילו לא יודע. אבל כנראה שאני מייחס ליכולת חשיבה יותר טובות משלי. בדיוק כמו קודם, נכון? אתה חושב שהיא יותר חכמה ממך. אבל אם אתה חושב שהיא יותר חכמה ממך, זה אומר שאתה חושב שאתה לא מספיק חכם. אז אם אתה לא מספיק חכם, למה אתה חושב שהיא יותר חכמה ממך? אבל אתה באמת חושב שלבחורה יש יכולות חשיבה יותר ממך? לא. אה? אבל בוא נניח ש... אוקיי, אבל מה אתה מפחד שהיא תחשוב עליך? מה אתה מפחד שהיא תחשוב עליך? שמה, מה לדוגמה? תן דוגמה לדבר שאתה לא רוצה שהיא תחשוב עליך. מה לדוגמה? אין דוגמה. לא, שהיא מתקיר אותי, לא תרצה. שהיא מתקיר אותי, לא תרצה. אתה מפחד מדחייה, בפשיטות. אתה מפחד מדחייה. שידחו את מי שאתה, שידחו את הצורת חיים שלך, שידחו אותך. זה תכלס, אתה מפחד מכך שיגידו לך, לא רוצים אותך, אתה לא מספיק טוב, לא אוהבים אותך. אתה לא מספיק חכם, אתה לא מספיק מוכשר, אתה לא מספיק זה, לא מספיק זה, לא מספיק זה. עכשיו, למה נובע הפחד שלך מתחייה? שאתה דוחה את עצמך. אתה לא מספיק אוהב את עצמך. ואתה מפחד שהיא תזכיר לך את זה. אתה מבין מה אני מסביר? כן. מה אתה מבין? אני מניח שגם יש לך פחד קהל, יש לך גם לפעמים בעיות חברתיות ליצור קשר עם אנשים. זה גם רואה עתידות, אה? אה? גם עתידות. הקהל
קל זה פחות, אבל גם. למה? אין לך בעל לעבוד מול קל ולדבר? יש בעיה, כמובן. אתה לא יקרה בעיה, זה כמו שאת לא נתחל להתרגל, אבל כן, פחות עם דברים. בסדר, להתרגל, אבל אם נגיד עכשיו אומרים לך, אתה צריך להגיד לתת נאום בכנסת, נגיד. סבא אומר, אין בעיה, עכשיו, כאילו, אתה צריך לעשות הכנות, ולכן פסיכולוג קודם. טוב, עכשיו, מה זה אומר? למה? מה אתה מבין? אני יודע שבדרך כלל אני מייחס לאנשים אחרים מה שאני חושב על עצמי. זאת אומרת, אם אני נגיד חושב מתחייה לעצמי, אז אני בדרך כלל מייחס את זה שאנשים אחרים ידחו אותי. כי... מה זה אומר פחד מדחייה? מה זה אומר פחד מדחייה? אתה מפחד שידחו אותך. מה זה אומר פחד שידחו אותך? שיגידו לך לא רוצים אותך. נכון. עכשיו, ואם יגידו לך שלא רוצים אותך, למה מה אכפת לך? כי זה יגרום לך לא לרצות את עצמך. נכון. כי אם אתה אומר, לא רוצים אותי יותר טוב, דוגמה, אתן לך דוגמה. אם נגיד אתה רוצה לדעת אם אתה משוגע או חכם, יש מבחן. אתה הולך לבית משוגעים, אתה מתחיל לדבר איתם. אם הם אומרים לך איזה חכם אתה, אתה אומר, לך תדע, אולי המוח שלי דפוק. אם אומרים לך, משוגע, משוגע, אז אני חכם. אם המשוגעים אומרים לך שאתה חכם, יש לכם קטע קבוע, אה? אם מה שאני בא לומר, אם היה לך טוב עם עצמך, אז לא היית כל כך לחוץ ממה חושבים עליך, מה יחשבו עליך, ירצו אותך, לא ירצו אותך, היא תרקוד עם מישהו, לא תרקוד עם מישהו, זה הכל. אם היא לא תרצה אותך, זאת אומרת שהיא לא מספיק חכמה להבין כמה אתה טוב. אבל אתה מפחד, אז אני מחבר את זה לנושא השני. אתה מפחד שהיא תכיר מישהו יותר טוב ממך. או שהיא תכיר מישהו שהיא תחשוב שהוא יותר טוב ממך. וזה גם לא רק מה שמפחיד אותך, מפחיד אותך שהיא גם תעזוב אותך לטובת מישהו שהוא יותר טוב ממך. נכון. ולמה? אז מה אכפת לך שתעזוב אותך לטובת מישהו אחר? למה? כי אתה אומר, לא, אבל אז זה יגרום לך להרגיש שאתה לא מספיק טוב. מה זה למה? כי אתה עצמך חושב שאתה לא מספיק טוב. אם עכשיו היית במדבר לבד, והייתי שואל אותך, האם אתה חושב שאתה מספיק טוב? והיית אומר לי, לא. זאת אומרת, בלי קשר לאנשים, אתה לא בטוח שאתה מספיק טוב, ולכן אתה צריך מקורות חיזוק מאחרים גם, אז אתה מפחד שידחו אותך, שיסרבו לך, יפה. מסקנה אופרטיבית, מה הפתרון בעצם? לנסות לגרום לעצמך, לאהוב את עצמך, בלי להיות תלוי במה חושבים, מה יגידו, מה עשו, מה אמרו. אני לא זוכר. אז תסביר, מה הבנת עד עכשיו? שזה מתחיל עם זה שאני דוחה את עצמי, שאני חושב שאני עובד לא טוב. לא מספיק טוב. לא מספיק. אוקיי. ושתמיד יש כל הזמן מקום לשיפור, ועד שאני אסדור את מקום לשיפור הזה, אז... אז עדיין יחשבו ככה, אני צריך כל הזמן בתהליך שעוד פעם הוא נגמר לשיפור עצמי. אתה בטוח בזה? עוד פעם חזרת אתה עם המילים הפתוחות, אתה בטוח בזה? אולי זה נגמר התהליך? אולי זה תהליך סופי, איך אתה יודע שהוא סופי? אבל זה נושא אחר, אבל תמשיך הלאה. כי אני אומר שזה... לא, לא נכון, אולי לא, אולי לא. תמיד יש מקום לשיפור, אתה חושב? המשפט הזה שאומר, תמיד יש מקום לשיפור, יכול להיות שיש מה לשפר אותו? או שאתה בטוח שהוא נכון ואין מה לשפר בו. אז אני אומר לך שלא תמיד יש מקום לשיפור, והמשפט שאומר, תמיד יש מקום לשיפור, אותו צריך לשפר. נגיד, תמיד יש מקום לשיפור כל זמן שעוד לא סיימת את המהלך. אבל יש אפשרות שאתה...